גדלתי ממש משפחה ברוכת ילדים, גדלתי למשפחה עוד לפני שבאתי לאוויר העולם, הם היו עניים, מתוך המצב של עוני הגעתי למצבים של פגיעות מיניות, הגעתי להיות בסיכון ילד מאוד גבוה, כל משפחתי, כל אחיותיי עברו פגיעות מיניות מאוד קשות, נמסרו ילדים לאימוץ, ועברנו דברים מאוד מאוד קשים, ואני שואלת את עצמי ואת המדינה, איך בן אדם יכול להיות עצמאי בגיל 18? מאיפה הוא מתחיל אחרי מסע כזה כבד? מאיפה? כבני אדם, אנחנו רוצים כולנו לחיות באושר. לאף אחד אין כזה דבר לקום כשהוא נולד לאוויר העולם ובא ואומר, אני הולך לדפוק לעצמי את החיים. ממש לא. תדעו לכם שאני הפסדתי מתוך 56 שנה, וזה עומד לי פה בגרון, 30 שנה מהחיים שלי. על זה ששפטתי את עצמי, על זה שפגעתי בעצמי יותר ממה שלא הייתי צריכה. אסור שזה יקרה לילדים שלנו. אסור שזה יקרה לדור הזה שיבוא. אני שילמתי, אני לא אתן לילדים שלי. עד היום האחרון של הילד בסיכון, שהוא נמצא כרגע בזמן שאני מדברת, שהוא נמצא בבית שלו, לא ייתן ולא ישתוק עד יום מותי. שתדעו לכם שאנשים שחיים בעוני, ואני יכולה להעיד על עצמי, אנחנו האנשים הכי מומחים לחיים שלנו. לא צריכים להחזיק אותנו לא בשלט רחוק, ולא להגיד שאנחנו לא עובדים, ולא להגיד שאנחנו לא עושים שום דבר. כי העבודות שאני עבדתי, מגיל 10 עד היום, אני לא רוצה להגיד לכם מה עשיתי. אני עבדתי ועד היום אני במצב של עוני וגם המשפחה. אני רוצה לתת לכם איזושהי דוגמה. הבת שלי ניגשה אליי ואמרה לי, אמא, אני צריכה לצאת לעבודה. יש לי תינוקת בבית ואם אני לא אצא יחד עם בעלי, לא נוכל להשכיר דירה כמו בני אדם. אמרתי לה, טוב יקירתי, כל צעד שאת עושה, אני איתך. וכשהיא הגיעה, אני לא ארחיב בסיפור הזה, זה דוגמה מיני הרבה הרבה דוגמאות, ללשכת תעסוקה, הסברתי לה מהפעם, אמרתי לה, תגידי שאת אמא שצריכה משרת אם, את לא יכולה לעזוב את הילדה במעון, מכיוון שיקחו לך אותה אולי. הסברתי לה הכל. היא הגיעה לשם, ישבה על הכיסא, רעדה, אמרה, תקשיבו, אני צריכה משרת אם, מ-8 עד 3. להגיע לילדה. אמרו לה, גברת, את מסרבת. את מסרבת, את תעבדי מ-8 עד 5. תגידו לי אתם, מה יקרה עם הילדים שלה? איך היא תצא בכלל? דוגמה קטנה מיני רבות. אני בדיור הציבורי, 4 שנים גדלתי בגן הוורדים. ואתם יודעים מה הבעיה? זה לא הדיור. זה לא האוכל. זה לא המקרר. ממש לא. זה הכאב. זה הבושה. זה הסטיגמה, זה הבכי על הכרית שאני נמצאת איתה לבד, והילדים שלי, אף אחד לא שם. כנסת ישראל עם שלט, צועקים, וכולם רוצים לנהל את כל העולם. פעם אחת הם לא הגיעו לשאול אותנו שאלה. המדינה שכחה אותנו, היא שכחה את האנשים שחיים בעוני.